אז יש לנו פה את אחד המוצרים הכי גדולים של שיומי, ואנחנו הולכים להסתכל היום על כל המוצרים שהגיעו לנו לסקירה לערוץ ביחד. יש לנו גם מחוץ לאולפן עוד מוצר ענק שאנחנו הולכים להסתכל עליו, ויש הפתעה בסרטון הזה, אז בואו נתחיל. שנייה לפני שנתחיל אני רוצה להודות לאסוס ישראל שלקחו חסות על הסרטון הזה, ובזכותם אנחנו נמשיך לסקר גאדג'טים. ואם כבר מדברים על גאדג'טים, אתם חייבים להכיר את המסך מגע הנייד של אסוס, ואני כמובן מדבר על האסוס זן סקרין טאץ'. הצג הזה בגודל 15.6 אינץ' ועם סוללה מובנית שבסוף מתחבר להכל בערך, אם זה מחשב, טלפון נייד ואפילו הנינטנדו סוויץ'. אני אישית משתמש בו כבר כמה חודשים ומאוד מרוצה, צפו בסקירה שלי לעוד פרטים בכפתור ה-I. אז מה קורה חברים, אני צביקה וברוכים הבאים לקופטר דיל. אני פה בגדול כדי לספר לכם על הגאדג'טים שמגיעים אליי, זה די כל מה שאני עושה ביוטיוב, אבל בסרטון הזה אנחנו גם חוגגים 37,000 מנויים. אני יודע שאתם כנראה חושבים לעצמכם, היי צביקה, חוגגים מספרים עגולים, למה אתה חוגג 37? אני חוגג 37 כי אני רוצה לפנה גם אתכם מתנה, אז אחד המוצרים שיש לי פה הולך להגיע לכם, אז שערו איתי כי במהלך הסרטון הזה אני אספר לכם איך אחד מכם הולך לקבל את אחד מהדברים שנסתכל עליהם פה בסרטון. ואם אתם פעם ראשונה כמובן צופים בערוץ, זה הזמן שלכם ללחוץ על הכפתור האדום של הירשם, כפתור הסאבסקרייב פה למטה. ברגע שאתם תלחצו עליו אתם תוכלו לבלות איתי במהלך ההרפתקאות סקירת גאדג'טים שאני עושה פה ביוטיוב, כי זה די כל מה שאני עושה באופן כללי בחיים שלי בימים האלו. והיום, כמו שאתם יכולים לראות, יש לנו הר של גאדג'טים פה מצד שמאל, עוד אחד שנדבר עליו שהוא מחוץ לאולפן ואנחנו נצא אליו גם במהלך הסרטון הזה. והדבר הראשון שאני רוצה להתחיל ממנו, זה מוצר מאוד ייחודי, וזה הלוג'יטק סטרים קאם. ואני לא יודע אם שמעתם עליו או לא, אבל המוצר הזה סוף סוף בא להתקן לנו את המצלמת רשת או המצלמת אינטרנט, או איך שלא תקראו לזה, המצלמה שמחוברת לכם למחשב. ואתם לא מבינים כמה אני שמתי עליו עין מהרגע שלוג'יטק בעצם הכריזה שהוא צריך לצאת. אנחנו נפתח אותו עכשיו ביחד, כי המצלמה שלי מאוד מיושנת, וכמו שהבנתם בגלל הקורונה ומיליון ואחד דברים שקורים עכשיו בעולם, אני כל היום בזום כמוכם בדיוק, אז אמרתי, רגע, למה המצלמה שלי, המצלמת מחשב שלי לא כל כך טובה, מה אני עושה עם זה? אז הנה, יש לנו פה את הסטרימקאם, שהיא מצלמה אגב, שמגיעה ל-60fps בפול HD, יש לה כבל USB-C, יש לה תוכנה מתקדמת של לוג'יטק, אבל אנחנו נעשה סקירה, אני כבר אוהבת איך שהמצלמה הזאת נראית, זאת אומרת, יש לה איזשהו לוק כזה, שהוא לוק ענק יחסית למה שיש לי מובנה בלפטופ לצורך העניין, שזה יכול להיות קצת מבאס לסחוב את זה ממקום למקום, אבל אנחנו אומרים לקבל פה באמת וידאו מטורף, ואנחנו נעשה סקירה, היא תהיה בערוץ, אני אגיד לכם בדיוק איך הרמה של המצלמה הזאת, אבל זה רגע המוצר הראשון שלנו פה להיום, המוצר שהגיע לנו בעצם לסקירה הראשון. יש לנו חבילת הפתעות מנינטנדו? שמעתם נכון? נינטנדו ישראל, היבואן הרשמי. מי שלא יודע, אני מנהל את קהילת נינטנדו ישראל. למה? כי אני גיימר כאילו בקטע, ונינטנדו זה החיים שלי בחוץ ממה שאני עושה פה עם גאדג'טים. אז נינטנדו שלחו לי את השלט החדש שלהם לסוויץ'. זה בעצם שלט שהוא מחברה שהיא לא נינטנדו, הוא מיוצר על ידי חברה שנקראת פאוור איי, ויש לו כמה שטיקים בשרבול, יש לו כמה טריקים. הטריק של השלט הזה זה שיש לכם שני כפתורים בחלק התחתון שלו. עכשיו לא תהיה פה סקירה בערוץ על המוצר הזה, בגלל שאם תעלה סקירה היא תעלה בקהילת נינטנדו ישראל. אז אם אתם לא חברים בקהילה הזאת, זה הזמן שלכם רגע להסתכל בתיאור של הסרטון פה למטה, כדי לראות איך אתם מצטרפים לקהילה, כי לשם תעלה הסקירה לדבר הזה, כמו כל שאר הסקירות נינטנדו שלי. אבל בשורה התחתונה, מקבלים זה סוללות. זה חדש. אתם לא מבינים, סוללות אצל בן אדם כמוני, זה המצרך הכי נדיר בעולם. ואיזה יופי. זה השלט. מרגיש נוח. מרגיש כמו הפרו קונטרולר למען האמת, מי שמגיע מעולם של הנינטנדו סוויץ' יודע על מה אני מדבר. כפתורים איכותיים, הפלסטיק איכותי, ושימו לב, זה מה שדיברתי עליו, אלו כפתורים למעשה שאפשר להגדיר, ואז נגיד לנו יהיה יותר קל לקפוץ במשחק מסוים וכו', אז זה הפיצ'ר המעניין פה. יש פה כמה פיצ'רים שאין אם יש לכם שלטי נינטנדו נורמליים של חברת נינטנדו ולא מחברת פאוור איי, כמו לדוגמה פיצ'ר של ה-NFC שמאפשר לסרוק דמויות אמיבו, אני לא אכנס לזה פה, או פיצ'ר הרמבל שזה הרטט. שני דברים שאין פה, אז שימו לב לזה. ממשיכים, אני יודע, אתם רוצים להגיע לשיומי, אני מבטיח לכם, אנחנו עכשיו שם. עכשיו אנחנו שם. בואו נסתכל על זה. לפני שאני מתחיל, אני אומר לכם דבר אחד. אחד הדברים שאני כל הזמן מחפש לעשות בערוץ הזה, זה סקר מוצרים שאני לא ראיתי עליהם סיקורים. בעברית ולפעמים גם באנגלית,
וזה בדיוק מוצר כזה. אז אני לקחתי חלק גדול מהתקציב שלי כדי שהדבר הזה יגיע אלינו. יכול להיות שזה לא מעניין אתכם, אבל היי, זה כנראה, אני כנראה אחד האנשים הבודדים בארץ שבאמת הולכים לבדוק את המוצר הזה, ואני חושב שזה המקום שלי, כאילו גם אם זה אומר שבסוף אני בן אדם היחידי שהמוצר הזה מעניין אותו, מה שאנחנו הולכים לראות פה זה את הידית החכמה לדלת של שיומי, וזה יקר. זה מאוד יקר. אחרי זה אתם יכולים להסתכל בתיאור של הסרטון ולהבין על מה אני מדבר. אבל בוא נגיד זה ככה, אף אחד לא באמת, זה גם כבד, עזבו אתכם יקר, כנראה יזמין את הדבר הזה. וגם בסקירה אני, אתם יודעים, אני אמצא בעיות כמו תמיד, אבל אני באמת רוצה לבנות איזשהו מקום שהוא רק שיומי או רק חכם וכולי, וזה נותן לי מענה. זאת אומרת, פה אני אוכל לעשות את זה. מה שאנחנו רואים פה זה ה-N200, שאתם יכולים לראות אותו פה, שזה בעצם ידית חכמה עם מנעול, ואני לא אפתח את זה עכשיו, אני רוצה לשמור את זה לסקירה, כי יש פה מיליון ברגים בפנים, וזה לא יהיה, אנחנו נסיים את הסרט עוד 7 שעות אם אני אעשה את זה, אבל אתם יכולים להיכנס למוצר למטה בתיאור של הסרטון, אני ממש מעניין אתכם לראות איך זה נראה בפנים, בגדול זה ידית עם טביעת אצבע, זאת אומרת, פה אני יכול לשים את האצבע שלי, מזהה אותי, אני יכול לתכנת את זה, אני מקבל כמובן התראות למי הום, שזה אפליקציה של הבית החכם של שיומי, והדבר הזה הוא אחד ממשהו כמו 80 מוצרים חכמים של שיומי שאני סיקרתי בשנה האחרונה, שזה מטורף. אז ה-N200 של שיומי, העקר ה-N200 חברים, זה בארץ. אם יש לכם את המוצר הזה, תעדכנו אותי, זה מאוד מעניין אותי לדעת אם אני הפסיכי היחידי שהזמין אותו. זוכרים שאמרתי לכם שיש לי מוצר מתנה בשבילכם? אז שנייה לפני שאנחנו הולכים למוצר הזה, אנחנו רגע יוצאים מהאולפן ומסתכלים על מה שאתם רואים עכשיו. אז מה שאתם רואים פה זה ה-Easy Bike G4, קורקינט שאני אישית שם עליו עין כבר די הרבה זמן. מדובר בקורקינט ששם דגש מאוד גדול, אולי הכי גדול שאני ראיתי על בטיחות, וגם על ההרגשה של הקורקינט על הכביש. יש לו אחיזה מאוד נוחה בגלל הצמיגים הגדולים שלו, וגם מדובר בקורקינט שבגדול מי שעשה אותו חשב כמעט על הכל, או לפחות על הכל, תכף נגלה בסקירה שתעלה השבוע. אז אני אישית מחכה לסקירה הזאת, אני מקווה שגם אתם, הקורקינט הזה ממש מעניין אותי, ובמהלך השבוע הקרוב כמובן נסקר אותו. זוכרים שאמרתי לכם שיש לי הפתעה בשבילכם שהולכת להגיע אליכם? יש לנו פה שקית עם רמקולים בלוטוס, והרמקולים האלו אני בכוונה הזמנתי אותם, כי מה שבעצם עשיתי זה בדקתי אתר חדש. עכשיו האתר הזה נקרא Light in the Box, והזמנתי ממנו בכוונה שני מוצרים כדי לראות כמה זמן ייקח להם להגיע. את המוצרים האלו הזמנתי ב-28 למאי, והם הגיעו עכשיו, ב-3 ליוני. זה בערך 5-6 ימים, אז זה די מטורף, האתר הזה ממש מהיר, בדקתי באמת הרבה דברים, הרבה אנשים אמרו לי שהאתר הזה מהיר וזול וכולי, אמרתי מעולה, בוא נעשה הזמנה, נראה אם זה מגיע, וזה הגיע תוך 5 ימים, משהו שהוא פסיכי לגמרי, אני לא יודע אם כל המוצרים יגיעו לכם תוך 5 ימים, זה הגיע תוך 5 ימים, זה הגיע גם עם DHL, משהו שהוא מאוד עזוי, אבל לא משנה, ואני הולך לחלק לכם את אחד מהרמקולים האלו, ואתם יודעים מה, בואו כבר נפעיל אותו ונשמע אותו ביחד, אתם יכולים לראות את הרמקול, זה הרמקול עצמו, כן, הוא היה פתוח בכוונה, כדי שנחסוך עכשיו חצי שעה לשנינו, אבל זה הולך להגיע לכם, ה-A70 הזה, כל מה שאתם צריכים לעשות כדי לקבל את ה-A70, זה להיכנס לקישור בתיאור הסרטון שמפנה ל-A70, ולמעשה לבדוק שם את האתר שאני שמתי, האתר הזה נקרא Light in the Box, לעדכן אותי פה בתגובות, אם מצאתם מוצר אחר שהוא מעניין באתר הזה, זה הכל. שלחו לי פה תגובה למטה, ספרו לי איזה מוצר מעניין נוסף ראיתם באתר Light in the Box, אני אזמין אותו בהמשך, אני אזמין אותו לסקירה, ואחד מכם, אחד מהאנשים שיציעו לי למעשה את המוצרים שיש ב-Light in the Box, אחד מהם יקבל את הרמקול הזה מתנה. אני מבטיח לכם שזה יקרה עד סוף השבוע הקרוב, לא הזה, אנחנו עוד שנייה מסוף שבוע, עד סוף השבוע שאחרי, זאת אומרת בסרטון עדכון הבא, הסרטון הזה הבא, אתם תדעו מי זכה וזהו, בואו נשמע איך הוא נשמע, אני כבר אין לי ציפיות גבוהות, מדובר ברמקול זול חברים, אנחנו לא הולכים לשמוע פה דברים ברמה של כמו שאר הרמקולים כמובן שבדקנו, אבל היי, זה כבר משהו. אוקיי, הטראבל אחלה, יש פה באמת צלילים גבוהים טובים, אני לא חושב שיהיה, אין פה בס. כן. הוא טוב, יש לו עוצמה, יש לו עוצמה, כן שכחו פה את הבס, זה נראה שמישהו שכח את הבס לפני שהוא עשה את הרמקול הזה. הרמקול עצמו יש לו
הוא חזק במיד ובטרבל, הוא לא בבאס כמובן, כמו כל הרמקולים הקטנים האלו, יש להם בעיה, אבל יש לנו כפתורים פה שיאפשרו לנו, אני מניח, להעביר שירים, אני לא רוצה לעשות את זה כי מן הסתם זכויות יוצרים וכאלו, יש לנו הפעלה וכיבוי, פליי ופאוז, ומאחורה מייקרו SD, לא USB-C, שימו לב, חיבור 3.5 מילימטר ומקום לכרטיס זיכרון. סך הכל חמוד, יפה, רמקול שאולי הייתי זורק בתיק, אם אני תסלחו, אבל כמובן לא רמקול שהייתי עכשיו משתמש בו בצורה שהייתה חשובה לי למשהו כזה. בכל מקרה, אני מצטער לבאס כי אחד מהם הולך אליכם, אז כמו שאמרתי, כנסו לתיאור של הסרטון, כנסו לאתר של הרמקול הזה ותסתובבו שם ותספרו לי אחרי זה בתגובות איזה מוצר מגניב אחר מצאתם, אני אזמין אותו ואחד מכם שיצאו לי מוצר מקבל מתנה את הרמקול הזה, ואם ירצה גם יוכל להיפגש איתי בשביל זה. אני מקווה שנהנתם רגע מהסרטון אנבוקסינג הזה והסרטון סקירה שמספר לכם על כל מה שהולך להגיע אלינו לסקירה בזמן הקרוב. וואו, זה היה ארוך, אה? איזה כיף זה היה. פה מצד ימין שלי יש לכם קישורים לעוד סקירות שאני מניח שעניינו אתכם אם צפיתם בסקירה הזאת. האפשרות להשתלט יחד איתי על העולם פה ברוטורדיל שמקבל כמעט 250,000 צפיות בחודש, זה מטורף. ופה למטה להירשם לערוץ קופטר דיל עם עוד הנשם כדי שאני אראה אתכם בסרטונים הבאים שלי. אני הייתי צביקה מקופטר דיל, יאללה, ביי.